הגעתם לרומא, אתם לטיול, ראיתם את כל הבניינים העתיקים, את כל הכנסיות, את הוותיקן, את הקוליסאום, כל המקומות האלה, ויש לכם עוד חצי יום או יום להרוג, הכי טוב להרוג אותו פה. חצי שעה מרומא, לא יותר, אולי אפילו רבע שעה מהכביש הטבעת שאוסף את רומא, לגו אלבנו, אגם אלבנו, אגם קטנטיק, עגול יפה, יש בו אפשרות להליכה מסביב, יש שבילים, מרקים אנשים מטיילים, מקום שקט ומגניב, יער אמיתי, מאוד מאוד צפוף, מאוד יפה, טרופי אפילו, כפי אומר, מסביב לאגם, עם אחלה שביל, מאוד נוח, מאוד כיף, קצת חם היום באמת, זה שבוע מאוד חם בכל אירופה, אבל סך הכל רוב ההליכה היא בצל וזה נחמד. אז אם אתם כמוני, לא, בוא נגיד שההיסטוריה של הנצרות הקתולית לא עושה לכם את זה, ואתם רוצים לברוח, זה המקום, אחלה מקום, לגו אלבנו. Thank you.